הכירו את יקיר, מומחה לבטיחות. פעם, בשביל למצוא עבודה, הוא היה צריך לפתוח עיתון או ללכת לעירייה ולדפוק למר וולפסון מהמכרזים בדלת בכדי לשאול אותו אם יש עבודה חדשה. לעקוב אחרי 3,000 מפרסמים ולחפש את מה שמתאים לתחום שלו ומהאזור שלו. קצת מסורבל הייתי אומר. מה שיקיר צריך זה להפסיק להסתמך על העירייה או מר וולפסון ולהגדיל את מספר העבודות במינימום זמן ומינימום מאמץ. גובו מציגה שירות חדשני בתחום המכרזים. סוכן אישי שעובד בשבילך. הסוכן מאתר עבורך את המכרזים שאתה מגדיר לו. לפי מיקום, סיווג קבלני, גודל המכרז ועוד. בכל יום הסוכן שולח אליך מכרזים בצורה הנוחה לך ביותר. בדואר, במייל או באתר. בנוסף, תוכלו לשנות בכל זמן את המכרזים שהגדרתם. היום, לא רק שאתם יכולים ליהנות כבר עכשיו מהמכרזים המתאימים לכם, בנוסף, תוכלו לעשות זאת בשיא הנוחות בזכות התיבה האישית. בכל כמה דקות מתפרסם מכרז, וכל דקה שאתה מחכה, אתה מפספס עוד אחד. אז למה אתה מחכה? ייכנס כבר עכשיו לאתר, ותהיה גם אתה כמו יקיר, שכבר מזמן, אבל מזמן לא מסתמך על לקוחות קטנים.